נתן לו קרא בשימור מהי, רגיל עזר מאוד. עכשיו ערב פרשת פנחס, ממש לא תישאר קרות, תלך להצטפו בצמיגות, כלומר, השם כבר בלענו את הקרונה, וברוך השם, והיא עוד פעם חוזרת, תדעו שממש, שהצמיגות זה ממש, זה הדבר הכי חשוב אצל הקדוש ברוך הוא, ממש, אלוקיהם של אלה, צולי זינם, היה לנו מה שקרה לנו, זה היה עם העומר, אחר כך בבית שמה, ואחר כך עוד, ועכשיו במיאמי, ובאיטליה, הכל בגלל הצניעות. כמו שכתוב, אין פרץ שאין פריצות, ואין יוצאת, אין יצריות, אז אין צבחה ברחובותינו. על זה כתוב, אשנעם שככה לא, אשנעם שהשם לא. רק אני יש הצניעות. על זה יש את השבע של הצניעות. לכן תלך לצניעות, וממש, אנחנו זקוקים עכשיו לפעולה, בישועה. כל בת של המציאות היא לחיים כתובים, היא הזיפור, בגלל שלום בית, ממש, נחל תוכנסות, ממש, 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 כל הבת של המציאות היא לחיים, בנים צדיקים, בנים גדולי ישראל, אבל שלום בית מבטיח שבא, מי שעולה את המציאות היא לבנים גדולי ישראל. עשה לכם.